לניסוי מתח הפנים שלנו שני חלקים. החלק הראשון, יש צורך בכוס, בקבוק מים וצינורית עוטפי. נמלא מים בכוס עד הסוף, ונמשיך ונמלא גם כשהכוס כבר מלאה. נתבונן ונראה שניתן למלא מים גם מעבר לדפנות הכוס, וכל זאת הם אינם נשפחים. פני המים מקבלים צורת כיפה, ונראה שיש מעין קרום שמחזיק את פני המים ומונע מהם לשפך. הכוח הזה שמחזיק את פני המים קרוי מתח פנים, והוא נובע מקשרים בין חלקיקי המים, המולקולות. לניסוי השני אנחנו צריכים צלחת עם מעט חלב, צבע כחול, קערית עם מי סבון ומקלון לניקוי אוזניים. נטפטף מעט צבע כחול באזורים שונים של החלב. זה יכול להיות צבע גואש או צבע מאכל. אחרי יום העצמאות מותר לכם גם להשתמש בצבעים שונים ולראות מה קורה. כרגע אנחנו עם כחול. נטבול את המקלון במי הסבון וניגע בחלב באזורים שונים. נראה שכתמי הצבע נעים הרחק מנקודת הנגיעה של מי הסבון. החלב עשוי ברובו מים. מתח הפנים של מי הסבון קטן ממתח הפנים של מים, והם נפרסים על פני המים בדומה לשמן. בתנועת הפריסה הזו הם לוקחים איתם גם את הצבע הכחול.